כאשר באים במחשבתו של האדם מחשבות לא טובות על הקדוש ברוך הוא, על ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, כאשר הוא מסתפק האם התורה האמת או לא התורה האמת, והוא נלחם בזה ומתמודד עם זה, לא נכנע למחשבות ששוטפות אותו, אלא הוא נלחם בכל כוחו ואומר לעצמו, השם אמת, התורה האמת. ואנחנו קצת מתבוננים בכל ההיסטוריה של עם ישראל, מתבוננים ביופייה של התורה, בעומק חוכמתה שמקיפה את כל העולמות, את כל הבריאה. כשאדם נלחם בזה, אומר רבנו דבר נפלא, על ידי המלחמה של האדם במחשבות לא טובות של כפירה, או שהקדוש ברוך הוא לא מתנהג איתו בסדר, ואדם נלחם בזה, על ידי זה מוכלים לאדם את כל הבנותיו. יש לנו בעצם יסוד מאוד מאוד גדול שאדם יכול לזכור שימחלו לו את כל הבנותיו, להילחם במחשבות לא טובות. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.